של חג. אז היום אנחנו מכינים עוף עם אורז בסיר אחד בתנור, אבל לא משהו רגיל. חכו ותראו. מחממים חצי כוס שמן זית בסיר כבד ומתחילים לצרוב את חלקי העוף. בזמן שהעוף נצרב אנחנו חותכים 5 בצלים. מוציאים את העוף ומוסיפים את הבצל. עכשיו אני מוסיפה מלא בצל לסיר. חותכים גם קרישה אחת ומוסיפים לבצל ומקרמלים. בינתיים פורסים 5 שיני שום, מגררים 2 גזרים ו2 עגבניות. קוצצים חצי צרור, כוסברה, פטרוזיליה, שמיר ובצל ירוק. זה ריח טוב. ולאחר שהבצל יתקרמל, מוסיפים הכל לסיר. מערבבים ומטבלים עם 2 כפות צילן, כפית שמן סומסום, 2 כפות שטוחות של מלח וכף שטוחה של פיפל שחור. מוסיפים 2.5 כוסות אורז. מערבבים, מסדרים יפה את העוף מעל ומוסיפים 3 כוסות מים. מכסים את הסיר ומכניסים לתנור על חום של 180 מעלות. בהצלחה! ואחרי 40 דקות, על איזה סיר כבד, תראו איזה יופי. מקשטים בשקדים כלואים וגרעיני רימון שמוסיפים טעם מיוחד ויש לכם מנה הצגה. ראש השנה מתקרב, ממליצה לכם בחום להכין את זה. איזה טעים.